כי אין ספק שהפניקס היא קבוצת הפיננסים המובילה בישראל. לילות הכל מסתובב, אני עדיין חושב על אותה תקופה. ימים עושה שיפוצים למקומות שדובר. יש לנו משכן חדש, זה בית הרבה יותר טוב. איך את רחוקה? ואת חוזרת פתאום כמו סופה ומתיקה לי הכל. רק ככה, ביחד. מתי שאנחנו עובדים ביחד מלוכדים, אז זה מצליח לנו. האירוע הזה הוא למעשה נקודת C במסע המשותף שלנו במהלך השנה. אם אתם בדייט עם מישהי והיא אומרת לכם איזה פדיחה, האקס שלי פה, זה אתה הפדיחה. וואי, היה כיף, נופש, מעולה, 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 שכן ירבו. אנשי קלאב הוטל שמארחים אותנו כאן ודואגים לכל פרט ופרט. תודה רבה לכל הנהלה ולוועד על אירוע מושקע, היה מושלם. פניקס יקרים, מחזור שני, אנחנו מאחלים לכם בקלאב הוטל שתיהנו מהאוכל ובכלל מהבילוי. חברת הפניקס, מנהלי הפניקס, עבד. היה נופש מקסים, מענה, מאורגן לתפארת. ונתראה בקמפוס בראשון.